נעשה ככה. הנה, בבקשה, אז אנחנו מתחילים, פרשת שופטים בזוהר, בעזרת השם נעשה ונצליח, ושזה יהיה לכל ההצלחה באמת של כל השופטים והשוטרים, שאנחנו רואים שעכשיו המצב במדינה קצת אולי נוטה לכיוון הזה, בדרך כלל, כל התקופה. שימו לב איך תמיד שזה יוצא פרשות השבוע, בדרך כלל מדברות גם על העניינים שקורים בדרך כלל, בתוך ממש מה שאנחנו חווים בכדור הקטן הזה, שכוכב הגלכת המקסים הזה פה, כדור הארץ. אז מה לעשות? אז ככה זה מתחיל. שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך וגומר. בפיקוד הדע, מנה שופטים ושוטרים, ועוד כי אלוהים שופט, כי אדוני יוד דחושבנה כף, בתר הכה כי אלוהים שופט, זה ישפיל ה' ה', וזה ירים דע ו' ו'. עכשיו ככה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך וגומר. בספר דברים ט"ז רשום שם במצווה זו למנות שופטים ושוטרים, בסדר? עכשיו בתהילים גם רשום כי אלוהים שופט. אז מצד אחד יש לנו את המינוי של השופטים עצמם בעולם, ויש לנו מצד אחר בתהילים אנקדוטה נוספת שאלוהים שופט. זאת אומרת, זה ישפיל ה' פעמיים, בסדר? ה' וזה ירים זה ו' ו'. תכף. עכשיו, פיקוד הבתר דע לדון בסייף, לדון בחנק, לדון בדין סקילה, לדון בדין שרפה, לדון בסייף למען, לסמך מם. עד ההוא דכתיב, כי ריבתה בשמיים חרבי, הנה על אדום תרד. אוקיי? אדום זה, צריך להבין, אדום זה נמצא בירדן. שכל העניין הזה שאנחנו תמיד משווים מקומות, שימו לב, זה גם צבע אדום, אדום זה ידוע, זה ממלכת עשיו, עשיו היה אדמוני, לא סתם המילה אדום, שזה רבנו אומר שזה א' דם, שזה בן אדם צריך לעשות דום לאלף, כי א' זה אות הראשונה, שהיא רצה לכל הכיוונים, לפני שאתה בכלל, אל תהיה עשיו, אל תשתולל, תחכה, תעצור, תקשיב. זה יעקב יושב תם איש שואלים, שתמיד היה מקשיב לעשיו. ועשיו היה בא מספר לו על כל מיני לחימות שהיה עושה, אח שלי, אתה לא מבין, הלכתי לפה, הלכתי לצוד, הלכתי לזה, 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 כי הוא היה איש כזה, זה התדר שלו היה. הוא היה כזה, הוא לא אשם. אבל יעקב היה תמיד רגוע, אין בעיה, גם אם הוא לא מסכים איתו. הוא אומר, בואנה, איזה אח האבל, מה הוא עושה בכלל? מה, הוא גנוב? למה הוא עושה את זה? אבל זה היה העניין שלו, אז כן, זה העניין של אדום בעיקר. עכשיו, פיקוד הבתר דע אומר ככה בזוהר, מצווה אחר זו זה לדון, זאת אומרת אלוהים זה ישפיל וזה ירים, לדון בסייף, לדון בחנק, לדון בסקילה, לדון בשריפה. לדון בסייף למי? למי לדון בסייף? אומר הזוהר לסמך מם. למה? למה? אני אוהב לקרוא לו, בדרך כלל אני קורא לו סמי. אז אם אני אומר סמי, אז תבינו שזה סמך מם, בסדר? זהו שכתוב, כי ריבתה בשמיים חרבי, הנה על אדום תרד. עכשיו תכף אנחנו נבין על איזה חרב מדובר. חרב דקודשא בריחו, יוד רשע דחרבה, וו גופה דחרבה, ה' טרן פיפיות דילה. צדק צדק תרדוף, כולנו מכירים מה זה. חתכין טרן דינין, דינה מפי בית דין, דלעילה ודינה מפי בית דין דלתתא. ומהכה איש תמודה, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, עד שניתן לו רשות מלמעלה. רגע. אז מה שקרה פה זה ככה. חרב של הקדוש ברוך הוא, יוד זה ראש החרב. שימו לב, עכשיו סתם דוגמה, בן אדם ייקח עכשיו ויעשה כאילו, ככה יש לו חרב ביד, יש לו חרב, אבל לחרב יש צ'ופצ'יק כזה קטן, נכון? של הידית. אז הידית הזאת, זה היוד. עכשיו, זה ראש החרב. ו' רשום בזוהר, זה גוף החרב. ה' זה שתי פיפיות שלה. יש לה שתי פיפיות. צדק צדק תרדוף, זה למה? כי חותכין שתי דינים.
דין אחד מפי בית דין של מטה, בסדר? של העולם הזה, סליחה, דין מפי בית דין של מעלה ודין מפי בית דין של מטה, מלמעלה למטה. ומכאן עוד אין אדם נוקף אצבעו מלמטה עד שניתנת לו רשות מלמעלה. כל דבר מדויק, קודם כל גם בעליונים. מבחינת העליונים. יש בזה עניינים. עכשיו, נרתקה דחרבה אדוני, אוקיי? תמה נשתכח דינה בקריאת שמע, אוקיי? שאנחנו עושים י' כ' ו' כ' בקריאת שמע. חרבה דקודשא בריחו עלה יתמר, בתהילים קמ"ט, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. בצדיק חי עלמין, כליל חי ברכן, דווה אדוני שפתי תפתח ופי, בעל חרבה בנרתיקה, וחמת המלך שככה, ומתחברים טרן שמהן, יהדו ונהי. זה שם קדוש, רצח, ממש מדהים השם הזה. זה שם שמחברים פה משהו מדהים. שימו לב, יש פה שתי שמות, הנה עוד פעם אני אומר את זה. בסדר? זה שתי שמות, לא להתבלבל. אמרנו, יש לנו נרתיק של החרב, איפה שבכלל שמים את החרב, נכון? בצד. בדיוק. עכשיו, הנרתיק של החרב זה השם אדנות, זה נקרא. אדוני, זה השם הזה. א', ד', נ', י'. שם נמצא דין. למה? כי החרב נמצאת בתוכו. אז עדיין זה דין, נכון? בקריאת שמע, י' כ' ו' כ', חרב של הקדוש ברוך הוא עליה נאמר, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. בצדיק חי העולמים, כולל חי ברכות, שבו אדוני שפתי תפתח ופי, שבו נכנסת החרב בנרתיקה, זאת אומרת שאדם עושה עכשיו קריאת 18, בעצם מה שהזוהר מביא לנו פה, שאתה מקיים 18 ברכות. אוקיי? 18 ברכות. כשאתה אומר, מהאדוני שפתי תפתח, אתה ממש מכניס את החרב בנרתיק, בום. בעליונים. נכון, שמעתם גם שיש את העניין שכל הזמן אתם אומרים, וואי, ראיתי עליך חרב. נכון, שאתם עושים תקשורים, או ראיתי שאתה לוחם, ראיתי שאתה זה, גם לי יש את זה קורה. זה בגלל הרבה הרבה דרגות שאדם עולה בדרגות שלו, אוקיי, רוחנית, וזה העניין שאנחנו אומרים ברוך אתה עדו לכל מיני דברים, זה ממש מכניס לך עוד כלי נשק, עוד אתה משפצר את החרב שלך נגד כל מיני, תכף אנחנו נראה למה צריך את החרב הזאת. וחמת המלך שככה, ומתחברים שתי שמות. אז אמרנו שאנחנו עושים את 18 ברכות של זה, נכנסת החרב לנרתיק הזה, וחמת המלך שככה, אוקיי? ומתחברים שתי שמות. יש לנו י' כ' ו' כ' ועד נ' ביחד. תחברו אותם ביחד, אוקיי? יוצא לך הדו, ונה, ואז היא. ממש. זה ממש חיבור. אני לא יודע אם אני אצליח לשלוח לכם פה או זה, אבל פשוט זה ככה. י' א', ה' ד', הנה, י' א', ככה זה רשום. י' א', ה' ד', ו' נ', ה' י'. בסדר? הנה, שמתי לכולם, שכולם יראו. זה השם. בסדר? זה שתי שמות. בגדול, י' כ' ו' כ' ואדוני זה שמות חסד, זה לא שמות דין. אבל איך אתה מנצח את הדין? רק עם חסד. זה הסוד. מישהו יש לו שאלות? עוד הפעם. רק עם מה? רק עם חסד. זה לא סתם שם. שם הבורא, המקור, י' כ' ו' כ', זה שם חסד. תכף אתם תבינו, יש פה שתי שמות, והוא כאן, הזוהר הזה מסביר מה זה בכלל, זה בכלל רק העניין תבינו, של דין של סייף.
סייף זה חרב. חרב, מוות של חרב. חרב פיפיות, כן. בדיוק. עכשיו, היה פה שתי שמות, כל אחד מתחבר, ואז ככה בעצם אנחנו נלחמים במה שצריך להילחם. כי אין מה לעשות, אנחנו בעולם השקר, ולפעמים אנחנו צריכים עזרה בעליונים, מהתחתונים אתה מבקש, מהעליונים אתה מקבל, אתה מוריד את זה למטה. הכי פשוט בעולם. הכל זה עילה, הכל זה תתאה. אין פה כלום. ככה זה עובד. זה המטריקס הזה, ככה הוא עובד. הדבר הכי פשוט בעולם. אתה רוצה משהו, לכן אתה מדבר בדיבור, אתה מבקש. למה? כי יש מחשבה שהיא לא מייצרת מציאות, זה בלוף, לא יודע מי אמר את זה, השטויות האלה, זה שטות. דיבור ומעשה עושים את הפעולה. מחשבה, אני יכול לחשוב דברים לא טובים, אבל אם אני אדבר אותם כל היום, אז אני אבוא לידי המעשה של זה. זה מה שקורה הרבה לעבריינים. למה? כי הם מדברים את הדיבור של העבריינים. בגלל זה הם לא מבינים. אם אני אפסיק לדבר את הדיבור של העבריינים, אני אלך למקום לא של עבריינים, אז אני לא אהיה עבריין. כי התדר הוא יהיה אחר, התדר בדיבור. ואז האוזניים לא שומעות את הדיבור המלוכלך הזה, לא מלכלך, אתה לא מלכלך לעצמך את האנרגיה, נגמר הסיפור. יהיה פחות רצח, פחות דברים, פחות ניוף, פחות לא יודע מה, כל מיני דברים. אבל זה העניין של המחשבה, דיבור, מעשה, שזה השילוש הקדוש בגדול בקבלה, ובכללי, כל דבר שאנחנו רוצים לעשות, שאומרים מניפסט, למשל, הרבה מניפסטיישן וכל הדבר הזה של מניפסט, ואתם תראו טריליונים של סרטונים על זה ביוטיוב, טריליונים של סרטונים בטיקטוק. איך אנחנו עושים מניפסט? הדבר הכי פשוט, רבי נחמן גילה את זה לפני שהיה את הטיקטוקים האלה. התבודדות, דבר הכי פשוט בעולם. הכל זה עילה ותתה. אני מבקש, עושה התבודדות עם הבורא, מודה ועוזב ירוחם על כל מיני דברים. גם מודה, מדבר איתו על החטאים, על הכל, על הרבנו אומר, תדבר איתו, תגיד לו גם את הדברים הלא טובים. גם אישה יכולה להגיד, אגב, יותר מזה, אישה נחשבת ביהדות יותר מהגבר. היא יותר מתוקנת בכלל. אנחנו צריכים כוונות, מקווה, וואו, ייחודים, זה מטורף, באמת, זה אישה אומרת פסוק, זה בום, עד כיסא הכבוד, נגמר, מגיע עד לשם, מדהים. הלוואי ואנשים יבינו ונשים יבינו מה הכוח שלהם, כאילו, מבחינה של תפילה, סתם צורך העניין. אישה שאומרת תפילה זה דבר עצום. זה אפילו תפילה הכי פשוטה, לא חייב אפילו תהילים. הקדוש ברוך הוא תעזור לי, אני רוצה שיהיה טוב לאיציק בן ככה. במקום שומעים את זה. זה מדהים. כי אישה יותר מתוקנת, אין עליהם עול של לימוד תורה. זה בגדול רק לגברים. אבל יש להם את העניין שלהם, שמבחינת יהדות, שהן צריכות את התפילה ביום, שמן הסתם יש הרבה נשים גם שעושות את זה, וגם אם הן לא עושות את זה, הכל בסדר, הן לא מחויבות, כי כעיקרון תפילה גם זה נחשב איפשהו גם לימוד, איפשהו קצת. אבל זה קצת חרגנו קצת, אז זה למדנו את הדין של סייף, שזה בעצם שתי שמות, י' כו' כו' שנכנסים ביחד, שתי שמות חסד. זה הכל, כדי להכניע את מה? את סמך מם. אין מה לעשות, זה החרב. חרב בחרב. סמי, סמי. סמי, בדיוק. אני קורא לו סמי, כי סמי, כן, סמי אוהב להיות, בכל מקום הכבאי הזה נמצא, כן. הוא אוהב להטריל את כל העולם, הוא אוהב להטריל. אגב, סתם לצורך העניין, אה, למה הוא יענש? זו עוד שאלה. למה הוא יענש? למה סמי סך הכל עושה את העבודה שלו? למה הוא צריך להענש? אחרית הימים הוא צריך להענש. רשום שהמשיח יבוא, זהו, טק, הקדוש ברוך הוא יקרוט אותו. למה הוא צריך להענש? הרי יש לו שם של הקדוש ברוך הוא, יש לו כל בסוף, יש לו אל, המילה א' למד, בתוך השם שלו. למה הוא צריך להענש? למה? כי הוא בא אליי, והוא בא לכל החברים פה, מכל הכיוונים. בוא'נה, אתה לא נח, אתה בא לי מפה, אתה בא לי מפה, אתה בא לי מפה, אתה בא לי מפה, אתה בא לי... בוא'נה, תניח לי, במטריף את הדעת, תגיד לי, אתה גנוב, תפסיק. תנוח, לא רוצה לנוח. הוא לא נח, זה הבעיה איתו. הוא שולח את כל המקטרגים שלו, רוחין בישין, לילין, כל מיני כאלה שהזוהר מפרט במלא מקורות אחרים. אתם לא מבינים, זה עולם באמת כזה נמוך, עולם העשייה פה,
זה עולם הכי נחות, לכן כל העניין הזה של מלאכים, אגב, להשבעת מלאכים, למה זה אסור? מכיוון שברגע שאתה משביע מלאך, מלאך מצווה לעשות מה שבן אדם אומר. אתה יותר ממלאך, גם אישה. כל אדם פה, האבטר, אפילו בגוף המלוכלך הזה, כן? אנחנו נחשבים יותר ממלאכים בעיני הבורא. כמה שמלאך זה דבר קדוש, זה דבר עצום, זה דבר נשגב, עדיין הם היו מתים ליום של ניסיון פה. מתים, הם מתים, הם משתוקקים, מתים לזה, מתים לניסיון, תן לי ניסיון. אני רוצה ניסיון, אבא, תביא לי. לא, אתה מסונכרן, אתה רק ככה וככה. אתה שרף, אתה לא קשור. אין מה לעשות, ככה זה. אז יש הרבה גם עניין של לא להגיד גם שמות. סתם דוגמה, יש שמות שמותר להגיד של מלאכים. מיכאל, אוריאל, גבריאל, רפאל, נוריאל, מותר להגיד אותם, זה מלאכי הארגמן, זה נקרא. לכן צבע ארגמן, צבע בורדו, צבע מאוד טוב. צבע ארגמן. כל המילים של המלאכים זה יוצא בצבע ארגמן. בגלל זה גם לעתיד לבוא רשום שאחד כוכבא מיעקב, הוא יהיה בצבע ארגמן הכוכב הזה. הכוכב ניבירו שנמצא שם, מי ששמע על הכוכב הזה, הוא נמצא, מסתירים אותו, בקיצור, מהאנושות, לא רוצים שיראו. לא רוצים שיראו. בגלל זה הם עושים את הריסוסים שמסתירים מהשמש. למה? כי אתם תראו פתאום שתי שמשות, תגידו מה זה, איך יכול להיות? אבל זה הכוכב הזה, הוא עוזר לנו, הוא עוזר לנו להתעורר, רוחנית. לכן יש התעוררות בכדור הארץ. כי הוא מגיע כל 3,600 שנה, ועכשיו הוא הגיע לזה, והחברים לא רוצים, כן, מה זה לא רושמת, שזה כוכב יעקב, והיא צודקת, וזה לא סתם, וזה הכוכב ששומר עלינו, זה ממש ככה. זה הכוכב. ולעתיד לבוא אנחנו נדע מה המשמעויות, ובלי קשר רשום שגם בעוד מקורות, שהשמש תרפא את כל האנשים. השמש ממש, אור השמש. מי שיכול אגב עד היום, שבו 10 דקות, רבע שעה. אני יודע שחם, אבל זה עוזר לרפא. באמת, ללכת לים, להשתזף. באמת, זה מה זה מרפא, באמת, השמש הזאת, כי הוא עדיין נמצא שם, הכוכב יעקב, הוא עדיין נותן את האור שלו. זה מין אור לבן כזה, זה לא בדיוק אור צהוב כמו שאנחנו חושבים. זהו, אז בכל מקרה, אנחנו נמשיך. אז אמרנו את העניין של סייף, ועכשיו זה לדון בחנק. לדון בחנק, אומרים ככה, בעניין של הדין, זרקה, תמן קו י' כריכה ב, וקו ו' דהתפשטה מיניה, בתפיס לסמך מם, ויסעו במות בשניים. מהי מות דאו רשע? אדם דאי הוא י' ה' ו' ה', מה? מ' ה', וארבע עדוון י' כו' כ', הרי 94. בסדר? זה חישוב כזה של י' כו' כפשוט, הם עשו חישוב של 4 פעמים, 4 כפול זה יוצא 94, כפול 26. בשיט תבין דייחודה עילה, ובשיט תבין דייחודה תתה, דהינון ו' ו' והאי הוא, ויסיעו הבמות בשניים, בפירוד המיניו, בלה א' באמצע ו', דילת ייחודה לסטרא אחרא, אלא ויסיעו במות בשניים, סמך מ' ובת זוגי עולם הנפרדים. אוקיי, ארוך, נשמע מתיש, תכף נסדר את זה. לדון בחנק, זרקה. מה זה אומר? ככה. שם קו, י' כרוכה בו. יש קו כזה, ככה קוראים לו. בסדר? זרקה. עם א'. י' כרוכה בו, וקו אות ו' שמתפשטת ממנו. בסדר? יש בו י', יש לו ו' שמתפשטת ממנו, יוצאת ממנו. בו תופס לסמך מ'. בסדר? הוא תופס בסמך מ'. ויסיעו במות בשניים. מהו מות של אותו רשע? אדם. אדם שהוא י' כו' כ', מ' ה', בסדר? זה שם מה? יש 4 שמות, י' כו' כ'. תכף אני אסביר. יש 4 שמות. זה נקרא מילואים. יש מילוי מה, מילוי סג, מילוי בן, ומילוי, עוד אחד ברח לי, שם מה, שם סג, שם בן,
ברח לי עוד אחד, מחילה. יש 4, אוקיי? עכשיו, זה מילוי מה, שזה הולך ככה, אתם רושמים את זה ככה, ככה, י' כ', ואז אתם רושמים ו', ואז כ'. זה מילוי מה, זה שם מה, ככה זה נקרא, מ"ה, ככה זה נקרא, בסדר? זה שם, יש לו 4 שמות כאלה לי' כ' ו' כ'. זה 4 אופנים, היבטים של מילואים, שכל אחד הוא עולם משלו, בסדר? כמו תפצלו את הי' כו' תפצלו אותו תמיד ל4. הנה הי' כו' פה למעלה, תפצלו אותו ל4 מילואים, 4 שמות. זה שם מה? שם סג, שם עוד אחד, ואז יש לנו בן, שזה השם האחרון. בסדר? עוד משהו. עכשיו, הבנו מה זה האדם, זה גם אישה, גם גבר, זה המילוי שבתוכנו. שם עין בית. הנה, צדיקה. שם עין בית, יאללה, שכחתי אותו. עכשיו, בגדול, ככה. אז אמרנו שעושים פה חישוב, 4 אותיות י' כ' ו' כ', הרי זה 49 כחשבון, אמרנו 4 אותיות י' כ' ו' כ', הרי 49 כחשבון 9 ו-40 אותיות, שהן בשש תיבות של האיחוד העליון ובשש תיבות של האיחוד התחתון, כי לקחו איחוד עליון ואיחוד תחתון, חיברו אותם ביחד. שהן האותיות ו' ו', אוקיי? מקודם למדנו, קצת ברחנו מזה, אבל שהיה בהתחלה, שאמרנו זה ישפיע, שאמרנו כי אלוהים שופט כי יוד שחשבונו כ', כן? אם ניקח את המילוי של המילה יוד ו' ד', זה יוצא כ'. יוד זה 10, נכון? יש לנו אחר כך ו' וד', שזה 6 ועוד 4, זה גם 10, זה יוצא כ', 20. אז אין טעות. אחר כאן, כי אלוהים שופט. זה ישפיל ה' וזה ירים, זה ו'. הו' היא מרימה. ו'. שימו לב, זה כמו שתי ו'ים כאלה, בום, למעלה. אוקיי? ה' זה מוריד. גם שימו לב בדיבור. ו' למעלה. ו'. אני אומר לו'. ה' למטה. אתם מבינים את העניין של טעמים עכשיו? זה לעומק, כאילו, אתם מבינים את החוכמה, כאילו קצת, כמה זה עמוק הדברים, שלומדים את זה לעומק, אז אתה מבין כאילו כמה זה מדהים. וזהו, ויסעור בהמות בשתיים, בשתי הו"ו האלה. בנפרד מהם, בלי א' באמצע ו'. זאת אומרת, הם אומרים פה לא, עכשיו למדנו את המילוי הזה, נכון? בעוד ו' רשום ו' א' ו', בשם מה. אז הוא אומר פה, בלי א' באמצע. למה? שאין ייחוד לצד אחר. זה ו', צמוד. אין א'. שאין ייחוד לצד האחר. אלא ויסעהו במות שתיים, שתי הו"בים האלה. למה? סמך מם ובת זוגו, אפילו הזוהר מפחד להזכיר את השם שלה, שתבינו איזה... את לילי. עולם הנפרדים. כי הם עולם הנפרדים, מה לעשות? אתם עולם הנפרדים. סמך מם ובת זוגו, מה לעשות? זה לדון בחנק. שימו לב, בחבל די חנק בה, אחידן בחמישה אצבען די יד ימינה, ובהי די יד שמאלה. בחבל שיחנק בה, אחוזות בחמש אצבעות של יד ימין, ובחמש אצבעות של יד שמאל. בסדר? זה העניין עם אוקיי? ו' זה החבל, העוד ו', אני יודע שזה עמוק. תכף אתם תבינו. י' זה החניקה שלהם, כי י' היא ככה היא נראית, היא כמו קפיץ כזה ככה, היא עושה ככה. י' זה ההוק, כמו הוק. בוא לפה. תופסים אותו, את סמי. שם י' כו'
רשום ככה, מיתה לסמך מם והנחש וחיים לישראל. שתבינו כמה השם הזה מדהים, הוא מקודד אפילו בתור לתפוס את הסטרה אחרה, השם הזה, במהות שלו, בתור שם. כאילו, יש פה 10 אצבעות, היי, נכון? עכשיו, אני תופס את החבל, אני מלפף אותו, ואני מושך. אני מושך עם שתי ידיים, אני לא מושך עם יד אחת, נכון? אז זה י' כ' ו' כ'. זה היופי פה. עכשיו, זה בחבל שיחנק באחוזות ה' בחמש אצבעות, שהיה בהתחלה פה, שהתחלנו. עכשיו תראו מה זה. וחיים לישראל, ומשום זה, בספר דברים בל"ב, בפסוק לב, ראו עתה כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אוקיי? ככה רשום. ראו עתה כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אני עמית לאלוהים אחרים בשמי, ולכל דלה המנו בי, ואחיה לעינון דהימנין, ונטרין פיקודין דילי, לדון בסקילה. אוקיי? תכף, זה ההמשך. עוד לא הגענו לסקילה, בואו נסיים את הזה. אוקיי, אז זה אומר פה, ראו אתה, הקדוש ברוך הוא אומר, למה זה חיים לישראל ומיתה, היוד כבב כמיתה לסמך מם ולנחש, כן? ומשום זה כי ראו אתה אני הוא ואין אלוהים עמדי, אני עמית לאלוהים אחרים בשמי ולכל אשר לא האמינו בו. ואחיה לאלו שמאמינים ושומרים מצוות שלי. זה העניין של שמירת מצוות. הקדוש ברוך הוא לא עושה לאף אחד טובה. י' כו' כי הוא בכל אחד ואחד מאיתנו, אבל הוא גם שם, הוא למעלה. הוא מסתכל עלינו כמו אח גדול, כל הזמן, 24/7. ולכן הוא מסתכל לראות איך אתה מלפף כל רגע וכל שנייה בחנק את הסמך מם שתוקף אותך מכל הכיוונים. נו, תיתן לו, נו, תתקוף אותו, הכל טוב, אני איתך. תתקוף אותו, תשתמש בי. אני אכניע אותו, תעשה מצוות. המצוות, זה מחיה, ככל שהמצוות מחיות אותו, כי לכאורה, ועושים אותו אינסוף, למה היקום מתרחב כל הזמן? הם בחיים לא יגלו גם מה זה האנטי חומר במדע. כל הזמן הם אומרים אנטי חומר. אתם לא תמצאו את זה, כי האנטי חומר זה האלוקות. אבל זה העניין שלהם. אנחנו, התפקיד שלנו בחומר, פה, בעולם החומרי הזה, כמה שיותר למשוך מהאנטי חומר. מהיות כבבקה. זה הסוד. בסוף, איך שלא נסתכל על זה, כשהוא רושם פה, הקדוש ברוך הוא בספר דברים, ראו אתה כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי, אין עוד אחד איתי. רק אני יושב על הכיסא של הכבוד למעלה. אין אף אחד. אין אלוהים אחרים. בגלל זה יש הרבה מאוד מחילה, 1000 מחילות, המון קבלבלה ושטויות שאנשים לומדים מאיזה ספר מחילה, באמת, זה עצוב לי, בתור בן אדם, זה כואב לי, שאנשים לא לומדים לפעמים מקורות שלנו. אם רק היו טיפה פותחים ככה את הטיפה, איזה יופי, כי אתה מבין את האמת, את הסוד הזה. עכשיו, הוא אומר פה שזה בעצם הליפוף של הסמך מם. ככה, בחבל שיחנק. הוא לא מתבייש הזוהר להגיד את זה. בחבל שיחנק הנחש. ממש ככה רשום פה. אז אמרנו, 5 אצבעות של יד ימין, של יד שמאל, יש לנו את הוו שזה בעצם החבל, הוא ארוך, והיוד זה הראש של החבל, ההוק. אתה תופס את הסמך מם. לדון בסקילה, עכשיו זה סקילה. לדון בסקילה לסמך מם, באבן דאי יוד זריק לה לגבי, בחמש אצבען דאי נון ה' ובקנה דדרועה דאי ובב ובכתף דתמן ה' וזריק לה לגבי מחשבה. דאי הוא שמה מפורש יוד כבב כ במילוי, מה שאמרנו, שם מה. לדון בסקילה לסמך מם במה? באבן שהיא יוד. אבן, יש אבן, הטבעת,
זה היוד. אתה זורק לי בחמש אצבעות, כי אני תופס את זה בחמש אצבעות, נכון? ובקנה של הזרוע זה הוו. תראו איזה יופי, איזה עמוק הדברים. הבן אדם זורק אבן, הוא לא מבין שהוא עושה יוד כבב כבכלל, אתה לא מבין, אתה עושה יוד כבב כ... וזורק, ובכתף זה הכתף. עכשיו חלק יגידו לי למה זה בסדר, אם אתה תעשה ככה, הנה כאילו זה יוצא עם האבן, זה יוצא קפיץ כזה קטן, יוצא כמו הכתף מחבר את הכל כמו בסדר? עכשיו, אני זורק אותה לאן? אל המחשבה. מה שדיברנו קודם, תראה מה זה, אני לא ידעתי, וזה יצא בדיוק הדיבור, מפחיד, שכמה מחשבה יכולה להרוס לבן אדם. סקילה שווה למחשבה, לפי הזוהר עכשיו. ככה אנחנו לומדים את זה. ממש ככה, שזה שם המפורש, י' כו'. איזה מדהים זה. איזה מדהים זה. זהו, זה הסקילה. עכשיו שריפה, שזה המוות האחרון פה, איך אנחנו עושים לדון בשריפה לסמך מם? עצים להדלקה באון נורה, זכאה אי גופה דאי עץ, ואיברים דילי עצים, לעוקדה בהון אשה, דאי נר מצווה, בכל איבר, לעוקדה לסמך מם, בשכין תאילה, בעץ דאי תפארת, ובכל עצים דאחידן ב. אוקיי? עכשיו, לדון בשריפה הוא אומר פה לסמך מם, עצים להדליק בהם אש, אשרב הגוף שהוא עץ. אין בעיה, מוגס. מוגס הולך... זה. עכשיו, אמרנו שהעץ זה בעצם הגוף. העץ זה הגוף. פשוט מדהים. אנחנו, כי האדם עץ, השדה. כולנו מכירים את המשפט הזה. עכשיו, אם האדם הוא עץ, ואיברים שלו עץ, להדליק בהם אש, כן? שהוא נר מצווה, בכל איבר. שימו לב, בכל איבר, זאת אומרת, כל הרמ"ח איברים שיש לנו בגוף, כל אחד מהם זה נר מצווה. זה פשוט מדהים. זה מדהים, זה מדהים, זה פשוט מדהים. תראו מה זה. להבעיר את הסמך מם בשכינה העליונה בעץ הזה שהוא תפארת, זה התפארת שלך, שלך. זה. אנחנו. כל מקום פה זה נר מצווה. כל אצבע, כל מפרק, כל פיפס הכי קטן, יש בו נר, כולך אש. כולנו אש. עכשיו זה עץ שהוא תפארת, ועכשיו הוא אומר פה, דבזמנה דאש של גבוה הווה נחית, על גבי עצים דקורבנה, ועזר הקרב יומת, דהיתוקד ב, הדאו דכתיב, והאש של המזבח תוקד בו. זכאה אי ומען דאחיד באילנה דחיה, בגופה, באיברים דילה, נר כל ענפה וענפה נר מצווה, ו-248 פיקודין ל. ממשיך הזוהר ואומר, שבזמן שאש של גבוה היה יורד על גבי העצים של הקורבן, בסדר? זה היה קורבנות, היו עושים קורבנות על גבי העצים, אבל היה אש של גבוה, זה כמו כזה ככה כזה, יוצא כזה ממש גבוה. והזר הקרב יומת, שנשרף בו, אוקיי? זה שכתוב בספר ויקרא, והאש על המזבח תוקד בו. אשריו מי שאחוז באילן החיים בגופו, בסדר? באיברים שלו, נר זה כל ענף וענף נר מצווה ב-248 מצוות שלו. זה פשוט מדהים איך אנחנו כל הזמן הופכים את הגוף שלנו לקרה. בזה שאנחנו עושים את המצוות, בזה שאנחנו עושים זה, אתה אפילו לא, אתה עושה מצווה, אתה לא יודע שאתה מקדש את הגוף שלך בכלל. זה פשוט מטורף, זה פשוט מדהים, הזוהר הזה. עכשיו, כד אחידן בית ערוויהו, התקיים וירא, והנה הסנה בוער, והסנה איננו אוכל. וסמך מם בנחש, וכל ממנן דילה דהינון קוצין אי
אותו כדו, וענפין דיסנה ואיבה דילה, ועלין דילה לא איתוקדו. דא אך זה לקודשא בריחו. עכשיו ככה, כאשר אחוזים בו שניהם, יתקיים וירא, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. מה זה, אנחנו מסתכלים, אני רואה את הסנה, הסנה, מה זה, עולה באש? מה זה, אבל מה... למה הוא לא נשרף? מה הולך פה? זה הסוד פה. וסמך מם והנחש וכל הממונים שלו, שהם קוצים, נשרפו. והעלים שלו, סליחה, נשרפו, והענפים של הסנה והפרי שלו והעלים שלו לא נשרפו. זה הראה לו הקדוש ברוך הוא. זה הסוד של הסנה הבוער, גבירותיי ורבותיי. זה הסוד. שהקדוש ברוך הוא הראה לו בעצמו שהוא הפרי שלך וכל מה שאתה וזה, אני מראה לך איך אתה שורף את הסטרא אחרא לגמרי. אתה הורג את סמי בתוכך קודם. לפני שאתה הולך ואתה נהיה משה רבנו. לפני שמשה רבנו נהיה משה רבנו, כמובן. קודם כל הוא הראה לו את 4 מיתות בכלל של הדין, הוא הראה לו מי זה בכלל, מי מדבר איתו, י' כו' כמי זה, מי אני? בסנה, הוא הראה לו את כל המהלכים. אנשים חושבים שאנחנו נכון, כפשט, נכון, אנחנו רואים שרשום את זה, אבל יש פה קצת לעומק, והזוהר מביא את זה פה מדהים, עם העניין של שריפה. מה זה שריפה? עכשיו, אמר בוצינא קדישא ודאי ישראל אינון עצים יבשים באורייתא, בגין אחידו באש דהדיוט, לאו אינון כדקה חזי למעבד בהון ניסה, מיד דאנט נחיתת עליהו באורייתא, בגינך נחת עליהו אילנה דחיה, דמצווה דהיהו נר אדוני, ואחידן בהון והון חיים. ואומין עובדי כוכבים ומזלות דעלמא, תקודדן בהוא נר, והאי איהו דאמר נביא. ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי איתך אני וגומר. אמר המנורה הקדושה, ודאי ישראל הם עצים יבשים בתורה, משום שאחוזים באש של אדיוט. אוקיי? שימו לב לזה, זה קצת... יש כאלה יגידו מה זה, מה למה? אינם כמו שראוי לעשות להם נס. מיד שאתה יורד עליהם בתורה, בגללך ירד עליהם עץ החיים, ומצווה שהיא נר אדוני, ואוחזת בהם, ויהיו חיים, אבל ואומות עובדי כוכבים ומזלות של העולם נשרפים באותו הנר. וזהו שאמר הנביא, ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי איתך אני. אל תפחדו, אפילו שיש עובדי כוכבים ומזלות, אפילו שיש אנשים שכאילו כביכול הם קצת עובדים את זה, למשל, סתם צורך העניין, בוא ניקח אסטרולוגיה. כולנו נולדנו בתאריכים מסוימים. יש את זה גם ביהדות, אגב, זה לא פוסל את זה. אבל לעשות מזה תורה? לא יודע. בוא, זה קצת מישמש. כי חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. זה ההבדל. אל תעשה מזה תורה. מה גם שזה רשום, ישראל מעל המזל. עכשיו, מה קורה? נניח בן אדם הוא מאמין באסטרולוגיה, או נומרולוגיה, או whatever. תמיד תגיד, וואלה, נחמד, אבל תמיד תזכור על המקור. למה? כי ישראל מעל המזל. בכיף, גבריאלה, בכיף. בכיף, לילה טוב. ישראל מעל המזל. אנחנו צריכים להבין שבסופו של דבר, אין לנו, הכל בסדר. אני אישית לא אכריח אף בן אדם בחיים, אם הוא רוצה להאמין במשהו, תאמין. גם אני אוהב את החוכמה בגויים, אגב. אני לומד צ'קרות, אני לומד הכל בסדר. אבל לבורא, אני נשאר עם זה. אני נשאר עם המקור, ואני לא עוזב אותו בחיים. כי המקור בסוף הוא נותן לנו יותר להבנה. הזוהר מביא לנו המון הבנות בכלל, כמו שאנחנו רואים פה בכלל. מי ידע בכלל מה זה הדינים האלה בכלל? מה זה שריפה? שבכלל אתה כולך נר מצווה בכלל, שכולך טוב, כולך אור. אנשים לא מבינים בכלל מה המשמעויות. חושבים זה דין,
זה דין שריפה, זה. בסדר, יש מיתות בדין, יש דבר כזה. אבל עצם זה שבן אדם מכוון על עצמו כל הזמן להישאר באור עם היוד כבב כשבו, זה המהות. לא ליפול לדין. דין זה הכי קל. דין זה הכי קל, חומרה. כל מיני חומרות למשל, בהלכה או כל מיני כאלה. חומרה זה הכי קל. אסור. למשל, הרב עובדיה, זיכרונו לברכה, שכל פעם היה מקל על הדור ולא מקשה, זה אחת הזכויות שלו, שהוא תמיד היה בן אדם שמאוד מאוד מאיר, מאוד מאוד מאיר, ומשתדל שכל הזמן יהיה לנו, הוא ידע את כל הסודות האלה, הוא רצה שיהיה קל לעבוד את השם. אז הוא כל פעם מקל. הרבה חלקו עליו, אבל המון המון הסכימו איתו, בסוף. בסוף, לא משנה איך נסתכל, כל העניין פה שרשום אפילו, ואומות עובדי כוכבים ומזלות. למה אומות? כי ידוע שיש מלאך ממונה על כל אומה. לרוסיה יש מלאך בשמיים שנקרא רוסיה. לארצות הברית יש מלאך ממונה שנקרא ארצות הברית. וכולי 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 וכולי. אז בסוף הם עדיין עובדי כוכבים ומזלות. עדיין הם נמצאים בתדר של לא של י' כו'. זה אחרת לגמרי. ולכן, שהוא אמר לו, ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי איתך אני. אל תהיה מלמטה, אל תהיה בנמוכים, אני פה, הכל טוב. עכשיו, הוא רושם פה הזוהר, לא יקום עד אחד באיש לכל עוון וגומר, על פי שני עדים, או על פי 3 עדים יקום דבר. אנחנו יודעים את זה, מכירים את זה מבתי משפט בעיקר, נכון? על פי 2 עדים, תראה לי 2 עדים. תוכיח, אתה צריך להביא לפחות 2 עדים כדי שיקום דבר. למשל, בוא ניקח דוגמה, אם אני לא טועה ומשתדל לא לטעות, בוא נראה רגע, עלינו לשבח, כן? שזה אחת הדוגמאות ל2 עדים. התפילה של עלינו לשבח, ככה, איך אנחנו יודעים שלמשל עלינו לשבח שיהושע בן נון תיקן את זה, בעלייה לארץ, איך יודעים שזה אמיתי? אולי זה חרטא? אז בואו אני אראה לכם. רשום הזוהר, נכון? לא יקום עד אחד באיש לכל עוון וגומר. על פי 2 עדים או על פי 3 עדים יקום דבר. אז הנה, 2 עדים, בואו תראו. מתחיל עלינו לשבח במילה עין, עלינו. עד הפסקה האחרונה שלה, הראשונה, זה נגמר אין עוד, שזה בדלת, עין דלת, זה עד ראשון. אחר כך זה ממשיך, על כן, שזה מתחיל בעין, ונגמר איך? יהיה אדוני אחד ושמו אחד, נגמר בעוד עד, בעוד עין דלת. מדהים, יש 2 עדים. הנה ההוכחה. לכל אלה שתמיד אומרים, אולי, לא, יכול להיות שיהושע פה עשה פה איזה משהו, זה, הנה בבקשה. גם לכם סתמנו לכם את הנה, הנה יש פה 2 עדים. זה 2 מלאכים שליוו את יהושע בעצם, והם עשו חותם. פשוט חותם. במקטע הראשון, המלאך הראשון אמר לו מה להגיד, ובמקטע השני הוא קיבל מהמלאך השני מה להגיד. ואז ביחד הם צירפו את זה, ועד היום אנחנו קוראים את זה, בעלינו לשבח, ככה אנחנו מסיימים בעצם תפילות יעני, בעצם של 18 אגב. בכללי, מנחה, שחרית, ערבית, תמיד הסתיימו בעלינו לשבח. כי אנחנו תמיד מסיימים בשבח, בתודה. נכון. תמיד, תמיד להגיד תודה. כל הזמן, לא משנה מה בן אדם עובר, תמיד זה. ובגלל זה גם רשום שם, אגב, רשום שם, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשיינו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה. מה זה משפחות האדמה? זה גם שאלה. איזה משפחות אדמה? מה זה? בטח, יש משפחות באדמה. יש עולם שנקרא אדמה, יש שם אנשים מאוד נמוכים, תדר. לא ניכנס לזה. אגב, אדם הראשון, כשהוא חטא בעץ הדת, זה ואמר, מה אתה רוצה ממני? היא אשמה. על הזה, שהוא עשה ככה עם האצבע, עשה על חווה, במקום הוא הוריד אותו לעולם האדמה. ואז היה לו ערעור תשובה, הוא עלה עולם. כי יש עוד 7 ארצות מתחת לכדור הארץ,
ומשם כל היצורים האלה שבאים, וכל מיני גנוזים, וכל מיני כאלה שאתם רואים, יש שם חד קרן ודרקונים, ומה שאתם רוצים יש שם. בגלל זה בסרטים כל פעם הם מראים את זה, בהוליווד. כל הזמן, הארי פוטר זה אמיתי. כל הדברים האלה. זה נראה לנו פיקשן, זה נראה לנו דמיון. מה פתאום? אין דבר כזה. בטח מאיפה שיש. זה בא? משם. הכל בא מהתורה, הכל רשום את זה כבר. פשוט, מה לעשות, הקדוש ברוך הוא גנז את זה. למה? כי אם אתם, כולם פה עכשיו, לא יודע מה, יראו אנשים עפים באוויר, או לא יודע מה, דרקונים, ייבהלו. יגידו, בואנה, מה זה הדבר הזה? יסתתרו בבתים, לא יחיו. אז הוא גנז אותם, שם אותם כל אחד בעולמות שלהם, ולעתיד לבוא אנחנו, יכול להיות שמשיח יעשה את המהלכים כנראה, ואנחנו נתחבר איתם. אני אישית מאוד רוצה דרקון. בא לי. בא לי דרקון, אישית גם, מאוד בא לי. אבל, מה לעשות? נחכה, נחכה עוד טיפה. אז אמרנו על השתי עדים, שעל פי שתי עדים, או על פי שלושה, יקום דבר. פיקוד הדעה, להעיד עדות בבית דין, דלה יפסיד חברי ממונה, בגינה. אי את, אית לעדות בהדה, ולעת סהדותא פחות מטרין, עדה הוא דכתיב, על פי שני עדים, שניים עדים וגומר יקום דבר. לא יקום על פי עד אחד. זאת אומרת, לא, בגדול רשום פה בזוהר, שלא יקום עד אחד באיש לכל עוון שהוא. אתה לא יכול לבוא להגיד הוא גנב. לא מאמין לך. צריך עוד בן אדם שיגיד. מה זה? על פי שתי עדים. אז מצווה זו להעיד עדות בבית דין, שלא יפסיד חברו ממון בגללו, אם יש לו עדות איתו. ואין עדות פחות משתיים. זהו שכתוב, על פי שניים, זאת אומרת שתי עדים יקום, וגומר יקום דבר. לא יקום על פי עד אחד. עכשיו, ואמרנו פה בהמשך, ולצעדות הפחות מטרין, עדה הוא דכתיב על פי שני עדים וגומר יקום דבר, לא יקום על פי עד אחד. ובגן דר וכמוה מראה מתניתין, מי מעיד על האדם? קירות ביתו. ולא עוד אלא אנשי ביתו מעידין עליו. מהי קירות ביתו? הינון קירות ליבו. ויסף חזקיהו פניו אל הקיר. אמרתי לך היום הבית שלך. חזקיהו המלך. התייחסי לבית, ברכה שלך. הנה, וכמו הרבנן מלמד שהתפלל חזקיהו מקירות ליבו. עכשיו תכף תבינו למה העניין פה, מה צריך להגיד את זה בכלל. ומשום זה ביארו בעלי המשנה, מי מעיד על הבן אדם? שאלו שאלה. מה, אז רגע, לא הבנתי, מי מעיד? הקירות שלו בארבע קירות יעידו עליו בשמיים? כן, כן? כפשוטו. כמה שזה נראה לך למה? דומה, האדם... אפילו יותר מזה, אתה נמצא בחדר, ועכשיו אתה רואה את מה שתלוי פה, וזה חפץ דומם, הוא יגיד, כן, אני שמעתי את משה שומע שיעור תורה עכשיו. נכון, כן, בתל יש לה פה בהחלט. מאחור את אני חי הווילון, את זה. הווילון יעיד, אני החלום מדבר, יעיד. אני מדבר לא רק עם המזוזה, כן, הכל. לא, אני זה לא, מדבר זה עם כל אמיתי. החי, הצומח והדומם. יהודי לא חד לבד, משמעית. אין דבר כזה. אנחנו אני מסתכל על נמצאים, העץ, אני אומר לו, השתבח שמך, איזה יפה בדיוק. אתה. עכשיו, אה? אז אומרים, בעלי המשנה שאלו שאלה, ביארו את זה. קירות ביתו, ולא עוד, אלא אנשי ביתו מעידים עליו. האנשים בבית שלך יעידו. בטח. ויותר מזה, מה הם קירות ביתו? אלו קירות ליבו. ויסב חזקיהו פניו אל הקיר. בספר ישעיה ל"ח רשום את זה, שחזקיהו לא ידע כבר מה לעשות, הוא היה עובד עצות. אז ראו אותו כולם מסתכל על הקיר. קיר! אמרו לו, תגיד, אתה קוקו, אתה מלך, מה אתה עושה? תארו לכם, אתם רואים מלך, או מישהו כמו ביבי נתניהו, שהוא מלך ישראל, לכאורה, כן? לכאורה, כי הכל פה תאגיד אחד גדול, אבל לא משנה. מסתכל על הקיר, מתפלל. אתה תגיד, בואנה, הוא בן אדם, זהו, דפוק, נגמר. זהו, בן אדם, זהו, פה קוקו. זהו. אבל זה לא נכון, למה? כי הוא ביארור רבותינו מלמד שהתפלל חזקיהו מקירות ביתו, בליבו. יש 4 קירות ללב. הלב שלנו זה משהו פלאי. בגלל זה בן אדם כואב לו בלב. למה כואב? למה אומרים את זה? כואב לי בלב. בטח, כי אתה מתפלל אל הקיר של הלב כל רגע וכל שנייה, שיקרה משהו טוב,
שיקרה משהו, זה עזרה כלשהי. למי אתה פונה קודם? לעצמך, לפנימיות, ללב. אתה לא הולך לשכל, אתה עושה ככה למטה, ללב. הלב הוא פה למטה, מסתכל עליו. אתה מוריד, משפיל את עצמך. אתה מתפלל ללב, בגלל זה אתה מתפלל ככה. יש כאלה שעושים ככה, הכל טוב, זה גם בסדר. אבל עוד פעם, בכלליות. עכשיו, אנשי ביתו, אינון מעתן ותמנה וארבעין איברים דילה. ואחי הוקמוה, מראה מתניתין. רשע, עוונותיו חקוקים על עצמותיו, שימו לב. ואחי צדיק, זכויותיו חקוקים לו על עצמותיו. אנשי ביתו, זה ה-248 איברים שלו. זה הרמ"ח איברים. זה הסוד. תגידו לי, מה זה אנשי ביתו? זה האיברים שלך. פה זה הבית. יש פה עץ, אני העץ, נכון? יש לי בית, יש לי לב, קירות, יש פה קירות, נכון, של הלב, אבל פה, בכל הגוף, זה איברים. זה אנשי ביתי. זה בבית שלי, פה, בפנים. אין עוד גוף כמו של משה. אין עוד גוף כמו של בתל, או של מזל, או של כל מי שפה. אין! זה גוף ייחודי. זה ייחודי. אין עוד גוף כמו שלה. אין. זה ייחודי. אין דבר כזה. שאנשים יעשו טריליון ניתוחים. זה לא משנה. במקור, מה היית? היית ככה. אפילו שאנשים עושים את הניתוחים וזה. אז אומר פה, שכך ביארו בעלי המשנה, רשע, עוונותיו חקוקים על עצמותיו, וכך צדיק, זכויותיו חקוקים לו על עצמותיו. ובגן כך אמר דוד המלך, בתהילים ל"ה, כל עצמותיי תאמרנה. אתם מבינים? לא סתם הוא אמר את זה. למה דוד המלך היה לו חשוב? כל עצמות, שימו לדוד המלך, זה בן אדם הכי נרדף בתנ"ך. זה בן אדם אחר היה מתאבד. מתאבד. שאול המלך שנא אותו, זה החמור. הוא אמר לו, מיכל התאהבה בו, אמר לו, לא, אני אביא לך את מירב. אבל אני רוצה את מיכל, מה אתה עושה? אני אוהב אותה. לא, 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 קח את מירב. אמר לו, לא, אתה יודע מה? לא, לך תביא לי 100 עורלות פלישתים. מה דוד עשה? מה אתם חושבים שהוא עשה? הלך, הביא לו 200, לא 100. עכשיו הפלישתים, למה הוא אמר לו פלישתים? כי הפלישתים היו לוחמים גדולים. אני אשדודי, אני יודע. אשדוד זה עיר פלישתים, כן. אשדוד זה אשדוד, אשקלון, כל האזור הזה בכלל, יש פה היסטוריה שלמה, יש פה מצודת דוד, זה לא סתם במצודה אצלנו. זה אמיתי, כי דוד היה פה בתקופה מסוימת במקרא. עכשיו, דוד הביא לו 100 עורלות פלישתים. הוא אמר לו, מה זה, תחתוך, אני רוצה לראות, אני סופר 100. אמר לו, אין בעיה, אתה תספור 200. כשהוא בא לו עם 200. אמר לו, יופי, תביא את מיכל. קצת לא יודע מה לעשות, איזה זה. אמר לשומרים, לא, תהרגו אותו עכשיו. הלך לחדר של מיכל. דוד הסתתר שמה. מיכל היחידה בכל התנ"ך שהצילה מישהו ממוות. ברמה חד משמעית. זה שם מאוד מיוחד. למרות שלכאורה הסוף טרגי שם, אבל לא משנה. כאילו על הילדים וזה, אבל לא משנה. בסוף היא גם גידלה את את הילדים של מירב, שזה כמו הילדים שלה, לא משנה, לא ניכנס לזה. אבל, של אחותה. אבל היא הצילה אותו, כי שמו לו סדינים, אחד אחרי השני, אמרה לו, תברח מהחלון, אני אוהבת אותך. זה. ואז הוא ברח ורדפו אותו במערה, ועם העכבישים, שהיה את הסיפור שהם עשו נס, שהם עשו כאילו זה מערה, יעני של פעם. ואז הם עברו שם והם אמרו, לא, לא, מה זה, איכסה? יש פה עכבישים, אנחנו לא ניכנס למערה הזאת, זה נראה לי ישן פה. והוא היה שם בפנים. בגלל זה אבל עכביש, יש לו אזכור טוב בקטע הזה, אבל ידוע שהעכבישים בכללי, ויש פה הרבה שיודעים, קורא עכביש בבית, תעיפו לקיבינימט. זה ידוע. זה מונע ריבים, מחלוקות, כי הסטרא אחרא אוהבת להידבק לקורא עכביש. זה עוד עניין. סמי וחברים. כן. עכשיו, אז דוד המלך אמר את זה, אשכרה בתהילים, אמר,
כל עצמותיי תאמרנה, זאת אומרת, כל הגוף שלי, שנלחמתי בסמ"ם, מתוכי ומכל האיברים שלי, ומקירות ליבי, ומכל ה-טה-טה-טה-טה-טה, ואנשי ביתי, שזה האיברים שלי, אשכרה האיברים של דוד המלך. פשוט מדהים. עכשיו, בסוף אומר ככה, ובגיני יתמר, ומי מעידין על האדם קורות ביתו, גרמין בנוין על דמוחה דהי ומאיה, ועלה יוקע הרמיז המקרה במים עליותיו, המקרה לשון קורות. זאת אומרת, אומר ככה, ומי מעידין על האדם? אומר דוד המלך, נכון, כל עצמותיי תאמרנה, ובגללו נאמר, ומי מעידים על האדם? קורות ביתו. עצמותיו בנויות על המוח, נכון? שהוא מים. המוח הוא נוזלי. שימו לב, יש נוזלים הרי בתוך המוח. הוא לא נראה כמו עצם. שהוא מים, ועליהן הוא רומז. המקרה במים עליותיו, בתהילים רשום את זה, אוקיי? המקרה במים עליותיו. המקרה לשון קורות. מקרה מלשון קורה. מקורה, כמו מקורה. מקרה, אוקיי? זה הסוד של הזה. זאת אומרת, אין אפילו פסוק, אין מילה אפילו שרשומה סתם. דוד המלך לא רשם את כל התהילים, לא רשום שם אפילו דבר סתם. פשוט מדהים. וזה כמה אנחנו צריכים מאוד להתחזק בעניין הזה של באמת לאהוב קודם כל את הפנימיות שלנו ולשבח את עצמנו. עכשיו, הזוהר שואל פה שאלה. ועמי בגרמין יתיר מבשרה וגידין ומשחה, בגן דגרמין אינון חבירין, וכתיבה אוקמה, לה ישתמודה אלא מגו חיברו, ומדוע בעצמות יותר מבשר וגידין ואור? משום שהעצמות הן לבנות, וכתיבה שחורה לא נודעת אלא מתוך לבן. איזה יפה רשום פה. אשכרה. שהעצם היא לבנה, ומה שרשום שחור על גבי לבן. תמיד. הנה, זה חקוק רשום. מדהים, פשוט מדהים. וכדוגמת התורה, שהיא לבנה מבפנים ושחורה מבחוץ. ככה רשום פה. כגוונה דאורייתא, דהי חיוור מלאגו, וחם מלבר. וחם וחיוור חושך ואור, ואית חושך ותכלת, ויתמר גם חושך לא יחשיך ממכה, ותכלת וחם, אי נוגבה לגבי חיוור. שחור ולבן חושך ואור, ויש חושך תכלת, ונאמר בו, בתהילים קל"ט, גם חושך לא יחשיך ממכה, ותכלת שחור, היא נקבה לגבי הלובן. זאת אומרת, התכלת היא הנקבה של הלובן. זה הצד הלבן הוא הזכר, והנקבה שלו זה התכלת. לכן יש פתיל תכלת. הרבה בברסלבים יש להם את זה. עם הפתיל תכלת בציצית. התכלת הוא צבע טוב. מי שיסתכל, תיקחו צבע תכלת, הוא נעים לעין. הנה, קחו, למשל הטורקיז הזה. זה תכלת, זה נעים לעין. צבע נעים מאוד. הוא לא עושה חרדות, הוא לא עושה כלום, הוא נעים מאוד. אבל הוא נעים כמו נקבה, הוא נקבי מאוד, הצבע הזה. צבע טוב. עכשיו, ולא עוד, אלא דגופה על גרמין עתיד למייקם, ובגנדה זכבוי וחובוי חקוקין על גרמי דילה, ואם יזכה יקום גופה על גרמי דילה, ואם לאו לא יקום, ולא יהא לתחיית המתים. ולא עוד, אלא שהגוף על העצמות עתיד לעמוד, ומשום זה זכויותיו וחובותיו חקוקות על העצמות שלו, ואם יזכה יקום הגוף על העצמות שלו, ואם לא, לא יקום, ולא יהיה לו תחיית המתים. עכשיו רגע, תחיית המתים זה עוד עניין. לא אומר שאף לאף אחד אין תחיית המתים, אלא ירשמו את כל החובות ואת הזכויות. זה הכל. זה מה שהזוהר הסביר. זה הכל. עכשיו, ולא עוד, אלא טרן סהדין אינון על ברנש, אין על ברנש, עין רואה ואוזן שומעת, ובית דין סופר ודן חובוי.
ולא עוד אלא שימשה וסיהרה סהדין על ברנש, כמה דהו כמוה, תקראו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו. עכשיו, אז אומר פה, ולא עוד אלא שני עדים הם על האדם, עין רואה ואוזן שומעת. זה השני עדים גם. ובית דין סופר ודן חובותיו, ולא עוד אלא שמש וירח מעידים על האדם. גם השמש והירח אפילו. כמו שביארו בתהילים, תקראו בחודש שופר, בכסה ליום חגנו. מהי בכסה? מה זה הכסה הזה? ביומא דסיירא מתכסה, והמי מתכסת. אוקיי? שזה ביום שהלבנה מתכסה. ומדוע מתכסת? בגן דחד מתי ראש השנה, יתי סמך מן, סמי, למטבע דיני לבנוי קמא קודשא בריחו, והוא ימי לדייתי סהדין, והוא יתי לשימשה אימה, עזה למיתי סיירה, ואם מתכסה באתר, בן אתר מתכסת, אלא סליקת, להוא אתר דהתמר במכוסה ממך אל תחקור, לפייסה לעל בנהה. זאת אומרת, אמרנו על הלבנה, מה הקטע עם הלבנה? משום שכאשר מגיע ראש השנה, שעוד מעט אנחנו נגיע אליו, מגיע סמי לתבוע מה? דין לבניו. אומר, הלו חביבי, יאללה, מה? יום ראש השנה זה יום דין. אנשים חושבים שזה יום שמח, זה יום של דין. מה אתה שמח? זה בית משפט שלך מיום ראש השנה עד ראש השנה הבא. אבל מה הקטע? תראו מה זה. למה הוא זה? הוא תובע דין לבניו לפני הקדוש ברוך הוא. והוא אומר לו שיביאו עדים. ככה, ככה, הוא חוצפן. בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו תביא עדים. עכשיו בינינו, איך אני אביא עדים? אני לא יכול להרוג בני אדם ולהביא לך עדים. בוא. עכשיו מה הוא עושה? אז הוא מביא לשמש עמו, והוא הולך להביא את הלבנה, והיא מתכסה. באיזה מקום היא מתכסת? אלא עולה למקום ההוא שנאמר בו, במכוסה ממך אל תחקור, לפייס לו על בניה. איזה יפה זה. תראו מה זה. ביום של דין, סמי עושה תרגיל, החצוף, אומר לו, לקדוש ברוך הוא, טוב, יאללה, יש לך ילדים פה, אני רוצה לדון אותם. יאללה. אומר, אין בעיה, אני הולך להביא לך עדים. לך תביא עדים. אוקיי, הקדוש ברוך הוא מה עושה? מביא לו את השמש. השמש באה, מדברת. בזמן שהיא מדברת, הוא מכסה את הירח. והירח מה עושה? מפייס את הקדוש ברוך הוא על הילדים בינתיים. בגלל זה רשום במכוסה ממך אל תחקור. הכל טוב. אל תחפשו. במכוסה ממך אל תחקור. יש פה משהו יפה. הירח מכסה עליך, עושה לך גיבוי, בקאפ, תגבורת. זה מה שיפה בלבנה, שהיא תמיד, אם תסתכלו על הלבנה, היא תמיד מעניינת כזה יותר. היא משהו בקסום, היא מרגיעה, היא נעימה, הירח זה דבר נעים. כן, משה? הבת שלי הגדולה, כל פעם שהייתי נוסע איתה בלילה עם האופניים ומרכיב אותה, הייתי אומר לה, את רואה את הירח? הוא כל הזמן מלווה אותך, אל תדאגי, הוא שומר עלייך. כן. והיא שהיא גדלה, אמרת לי, אבא, אתה יודע, בטיול השנתי נסעתי וזה, הסתכלתי על הירח, חשבתי עליך, קיבלתי ביטחון. אתה רואה? כן, כי הירח הוא תמיד מסנגר. בגלל זה נכון. פני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה. יהושע זה הלבנה. זה היופי ביהושע. זה, ה... זה היופי, שהירח הוא כסוף, הוא יפה כזה, אתה מסתכל עליו, הוא נשגב, הוא כזה, וואי, איזה כיף זה. עכשיו, השמש היא פשוט, היא עוצמתית. אתה לא יכול להסתכל על השמש, אנחנו נהיה מסונברים, נכון? אבל אם אנחנו מסתכלים על הירח, אנחנו יכולים לעמוד בזה מבחינת העין שלנו. והיופי פה שגם כשהיא התכסתה, אגב, זה מדהים,
שדווקא בתקופה הזה, ואחרי זה ביום הכיפורים, אנחנו עושים ברכת הלבנה, וברכת הלבנה היא מוארת, כולה בום. אתם תראו אותה קומפלט, היא שלמה, היא עגולה בול ביום הכיפורים. כל שנה ביום כיפור הלבנה עגולה ככה, בול. אין לה אפילו את עוד ככה הזה. תראו בלילה אפילו שלפני, היא תיראה לא שלמה בדיוק. אחר כך ביום לזה, היא יוצאת, מדהים. זה פלא פלאות, כל פעם אני מסתכל על הכיפור, אני מסתכל על הלבנה, אני עכשיו, אחרי הזוהר הזה, עכשיו אני יודע בדיוק איך תמיד הייתי עושה את זה, ולא ידעתי שבכלל היא מסנגרת עליי בראש השנה. ומסנגרת פה על כל אחד ואחד. בגלל זה היא מתכסה 10 ימים לפני. כי ראש השנה יש 10 ימי תשובה, בגלל זה. על איזה יופי זה אתם מבינים מה זה ישראל מעל המזל? אתם מבינים שאתם מעל הכוכבים המזלות? הם משתחווים לכם. שאנחנו פה יצירי כפיו של הבורא, וזה כזה קסום ולראות את זה, כמה בסוף, איך שלא נסתכל על זה, זה פשוט מדהים. והי הוא דאמר קרא, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו, לאתר דווה סליקת שכינתה, דהתמר בה ובמכוסה עמך אל תחקור, וחובין בהתקסיה, תמן צריך למידן בינו לבין קונו, וחובין בהתגליה דאבד לון יתמר, בספר משלי רשום, מכסה פשעיו לא יצליח. זה שלמה המלך רשם. וזה שאמר הפסוק, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו, כן? זה הבכסה, זה מתכסה, מה שלמדנו, ליום החג שלנו, ראש השנה, למקום שבו עולה השכינה, שנאמר בו, ובמכוסה עמך אל תחקור. וחטאים בכיסוי, שם צריך לדון בינו לבין קונו. שם זה בינך לבין אלוהים. בחטאים, כי כל אחד חוטא. אין דבר כזה. אין דבר כזה, בן אדם לא חוטא. אני מואר, אני זה בסדר, נכון, אנחנו מוארים. אבל גם אנחנו מלוכלכים לפעמים. אז יש עניין בינך לבין קונך, לבין קונו. ועבירות בגלוי שעשה אותם, נאמר, מכסה פשעיו, לא יצליח. בן אדם שבא, מטאטא מתחת לשטיח כל הזמן את הזה שלו, ומנסה קומבינות, עבריין, בסוף יתפסו אותו, אין דבר כזה, לשקר אין רגליים. אתה יכול לרמות רוב הזמן, לא כל הזמן. אין מה לעשות. ככה עובד העולם. עכשיו, דשכינתא מסיתרא דקתר, אי עלמא דאיטקסיה, והוקמוה מראי מתניתין. דצריך ברנש לחברה לה בהוא אתרא, בהוא זמנה, מתי זימנה דרחמי. והעבר דינה, ובגנדה לחברי אמר לזכאה בעדותי אהבה לרשע, אין מזכין לו. עכשיו, אז אמרנו שמכסה פשעיו לא יצליח. שהשכינה מצד הכתר, כי השכינה נמצאת בכתר. שכינה זה מקום מאוד מאוד גבוה. בסדר? יש כתר חוכמה בינה, ואז מתחילים זה האחרונות בקבלה. שזה השבע, לא צ'קרות, שבע ספירות נמוכות. יש 3 עליונות, 7 תחתונות. בסדר? עכשיו, הכתר שזה הכי גבוה, השכינה נמצאת שם, היא עולם הנעלם. וביארו בעלי המשנה, איך? שצריך אדם לחבר אותה למקום ההוא. לחבר אותה לשכינה. אוקיי? עכשיו, בזמן ההוא מגיע זמן הרחמים ועובר הדין. ברגע שאתה מחזיר את זה למקום, נגמר הדין. ומשום זה, לחברו אמר לזכות אותו בעדותו, אבל הרשע אין מזכין לו. אין, רשע זה משהו אחר. בגלל זה מאוד חשוב העניין לזכות אותו בעדותו, העניין של העדים ולשפוט באמת, שאנחנו אומרים לכף זכות. כן, אבל את מי? יש אנשים לפעמים שקשה. אבל עדיין, כי בסוף אתה שופט את עצמך גם. אם אני מצביע על מישהו אחר, יש לי 3 אצבעות שמופנות אליי. זה גם בעיה. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר עם העניין הזה,
בגלל זה, ברגע שנגיד, סתם דוגמא, דבר טוב אני לאחרונה מאוד משתדל בו. שמעת? זה, אני בשכל, אני עושה לעצמי תרגיל, אני אומר, זה לא קיים באמת. אסור להאמין לשמועה ביהדות, אין דבר כזה ביהדות. גם אם יגידו לי עכשיו, משה גנב, לא מאמין. למה? קודם כל, אולי הוא עשה תשובה על זה, זה אחד. שתיים, לא ראיתי. אתה ראית אולי, אני לא ראיתי. לא ראיתי, אני לא יודע. והרבה אנשים נופלים בזה. גם אני נופל בזה, כולם נופלים בזה, זה מאוד קשה. ולכן, בכללי, צריך להגיד לא יודע. וואלה, לא יודע. לא יודע. להשתדל מאוד בזה, זה לא פשוט, זה באמת. ועוד, קוצ'ה בריחו ושכינתה, סהדין על הברנש, הדה הוא דכתיב, העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, את השמיים ההוא יתמר בה, ואתה תשמע השמיים, ואת הארץ ההוא יתמר בה, והארץ הדום רגלי. ועוד, טרן סעדין עמודא דאמצעיתא וצדיק, וינון עד מין שמע אחד, עד מין ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. עכשיו, ועוד הקדוש ברוך הוא ושכינתו בעצמה עדים על האדם. בלי קשר לירח שאמרנו, בלי קשר לקירות ליבך, בלי קשר לאיברים, בלי קשר לזה, עדיין הקדוש ברוך הוא והשכינה עדים עליכם. כן, הם עדיין עדים עליכם. שזהו שכתוב בדברים, בספר דברים, בפרק ל', סליחה, העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. פשוט וקל. את כל השמיים, כל צבאות השמיים וכו' וכו', ואת הארץ. כל מה שיש פה גם. את השמיים, אותו שנאמר בו, מאיפה אנחנו יודעים אותו שנאמר בו? אולי אתה ממציא. אז רבי שמעון אומר פה, בספר מלכים א', פסוק ח', ואתה תשמע השמיים, אתה עוד תשמע את השמיים, מעידים עליך. פלוני בן פלוני, כך וכך, בן אדם צדיק, בן אדם כזה. בישעיהו סמך ו', או זה אותו שנאמר בו, את הארץ, מאיפה אנחנו יודעים? כי רשום, והארץ הדום רגלי, כמו מלשון דום. ועוד שני עדים, העמוד האמצעי וצדיק, והם אותיות עין ד' משמע אחד. עין ד' מברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בסדר? יש פה עניין גם עם העניין של העדים, שבסופו של דבר לא משנה איך אנחנו נסתכל על זה, גם חיבורי האותיות פה, שיש לנו, סתם לצורך העניין, בשמה אחד, שיש לנו במילה שמה אחד, אוקיי? שאנחנו אומרים שמה אחד, המילה ממש שין מם עין, א' ח' ד'. יש לנו בסוף המילה שמה יש לנו עין, בסוף המילה אחד יש לנו ד', זה עד ראשון. אפילו האותיות, פאק, זה מטורף, זה פשוט מדהים, זה פשוט מדהים, כל פעם אני משתומם, זה מדהים אותי. אחר כך עוד עד, מהברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ועד, יש שם עד. מדהים. אפילו שמה. בגלל זה מאוד חשוב, לפני שהולכים לישון אפילו, תעשה שמע ישראל, אדוני אלוהים אדוני אחד, ותגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ואז כבר יש לך שתי עדים, מסנגרים עליך. בטח, הוא אמר שמע, קריאת שמע, הנה, הוא אמר שמע ישראל לפני שהולך לישון. ואגב, זו סגולה מאוד מאוד גדולה להגיד שמע ישראל בכללי, לכל מיני חלומות טובים וכל מיני דברים. ובכלל, קריאת שמע למיתה זה דבר גדול ומדהים. כי זה קידוד אלוקי מדהים שם. עכשיו, אמרנו שעל פי שני עדים, או שלושה עדים, יומת המת. דא, סמך מם, מת מעיקרו, ויסעו במות שניים, שאמרנו, לא יומת על פי עד אחד.
דלה יהלה חולקה באל אחד, כי יקום עד חמאס באיש וגומר. ודרשו השופטים היטב, ועשיתם לו כאשר זמם וגומר. פיקוד הדע לדרוש ולחקור העדים בזין חקירות, בשבע חקירות. קודם דיידין בעונשה דמותה בשבע חקירות, שבע לקבל 7 אלה עיני אדוני, הם המשוטטים בכל הארץ, בעוני וייסרתי אתכם, אף אני 7. עכשיו בואו נראה את העניין עם השבע הזה. אז אמרנו על פי 2 עדים או 3 עדים יומת המת, שזה סמך מם. מת מאיפה? מהעיקר שלו, מהעיקר שלו. ויסייעו במות 2, לא יומת על פי עד אחד, שלא יהיה לו חלק באל אחד. אתם מבינים? כאילו שלא, כאילו סמי יגיד, זה לא מספיק, יש לך פה עד אחד, אין לך פה 2. כי יקום עד חמאס באיש וגומר, ודרשו שופטים היטב וגומר, ועשיתם לו כאשר זמם וגומר. זאת אומרת, מצווה זו לדרוש ולחקור העדים ב7 חקירות בכלל. גם את העדים צריך לחקור 7 פעמים. מ7 כיוונים שונים, 7 חקירות צריך לעשות להם. קודם שידון לו בעונש מיתה בכלל. תראו מה זה, איזה עומק, אפילו שדנים לעומק. לא נותנים צ'אנס אפילו שיהיה רק אמת. אין, לחקור לעומק, אני רוצה לדעת מהכיוונים של הכיוונים של למה ומה האינטרס ולמה האינטרס של זה 7 חקירות. למה 7? 7 כנגד, בספר זכריה, בפרק ד', 7 אלה עיני אדוני הם המשוטטים בכל הארץ. זה 7 העיניים האלה שמשוטטים עיני השם. זה למה. בכלליות, כל פעם שתראו את המספר 7 ביהדות ובתנ"ך, זה מדובר על מהלך שקרה בארץ, בארציות. אם יש 3, זה קרה בעליונים. בדרך כלל תנ"ך, בדרך כלל. בהם, בויקרא כ"ו, ויסרתי אתכם אף אני 7. הנה רשום. ויסרתי אתכם אף אני 7. מה זה 7 הזה? זה 7 חקירות שעושים. פיקוד הבתר דע לעשות לעד זומם כאשר זמם לעשות לאחיו, טרן סהדי שקרא דהינון סמך מם ונחש, אי יתון לאסהדה דסעדותא דשקר על ישראל, דתאו בין וו לזין, דהינון אדוון זו, והאי איהו עם זו יצרתי לו תהילתי יספרו. מצווה אחר זו, לעשות לעד זומם כאשר זמם לעשות לאחיו, 2 עדי שקר, שהם סמך מם ונחש. זה 2 עדי שקר פה. אוקיי? עכשיו, אם יבואו להעיד עדות של שקר על ישראל, שטעו בין 6 ל-7, שהם אותיות זין וו, אוקיי? שזה זו, כאילו אם אנחנו לוקחים את המילה זין זה 7, ווו זה 6, כן? וזהו, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. עכשיו אנחנו נבין את המהלך הזה, שאם יבואו להעיד עד של שקר על ישראל, שטעו בין 6 ל-7, שיש פה עניין של, הוא אומר פה, לעשות לעד זומם כאשר זמם לעשות לאחיו, 2 עדי שקר. ממש ככה, שהם סמך מם ונחש. עד כדי כך. אני מבין פה גם מהזוהר הזה שמדובר פה על נחש, זה כנראה לילי. לאו דווקא זה. כי לא הגיוני שהם יגידו סמך מם ולא יגידו את הנקבה. עד כדי כך. עכשיו, ולא יתייחד וו עם זין, אלא בשריפת חמץ, דבין וו לזין, ואף על גב דמדאורייתא איהו עד סוף שיט גזרו רבנן, אוכלין כל 4 ותולין כל 5 ושורפין בתחילת 6. ואולפי מראי מתניתין מסעדותא שעתי דחמץ, לסעדותא בדיקות דסעדי דההוא דהרג את הנפש. וכולם מפורש ומתניתין ויקוים בהון, הרי בפתגמה דחשיבו מצראי למידן וכו'. ועשיתם לו כאשר זמם. ולא יתייחד וו עם זין, אלא בשריפת חמץ, שבין שעה 6 ל-7,
ואף על גב שהתורה הוא עד סוף 6, גזרו רבותינו אוכלים כל 4 ותולים כל 5 ושורפים בתחילת 6. ומלמדים בעלי המשנה מעדות של שעות החמץ לעדות של בדיקות העדים, של אותו שהרג את הנפש, והכל מפורש במשנה. ויקוים בהם כי בדבר שחשבו מצרים לדון וכו', וזהו ועשיתם לו כאשר זמם. אז אומרים פה, את העניין פה זה עוד איזה משנה שקשורה לעניין של שריפה של החמץ. ובגדול, כל העניין הזה של חמץ, כי חמץ זה לברר את הרע. לברר את הרע. זה למה אנחנו עושים את זה. אנחנו שורפים את הסטרא אחרא הזאת. זה העניין עם זה. כמובן שיש פה עניין פה עם השבן שעות, שככה, וכל העניין הזה ששימו לב שיש 4 מסובים, ו4 זה, ויש 4 מובא הרבה בפסח, המון. 4 חכם, תם, לא יודע לשאול, ורשע, שמסופר בתוך הזה. זה עוד 4, זה גם, כי 4 זה י' כו'. באופנים מסוימים הוא חי בתוך ההגדה עצמה. וגם מי שקורא את ההגדה יודע בכללי שהקדוש ברוך הוא רשם שם שהוא הוציא את עם ישראל ממצרים, לא משה. הוא ולא אחר. ככה רשום. למה הוא חייב להגיד? איזה מין אלוהים זה? למה? ברור, מה זאת אומרת? שם האחרים יבואו יגידו הוא ולא אחר. שלא יגידו זה אחר. יש מישהו אחר, זה לא אלוהים. זה העניין היה שם. אז אומר פה הזוהר, איזה קטע, אנחנו ממש מסיימים את זה. פיקודה בתרדה, לקבל בית דין הגדול על היהו, בינה מסיתרא דגדולה יקרא אלוהים, בית דין הגדול, רב בדינוי ורב בזכוי, כגוונה דאיתמר, שום תשים עליך מלך בפיקודה, שום לאלה תשים לטאטה, אחי לקבל עלי בית דין זעירה, בית דין זעירה, בית דין של 3, מסיתרא דשכינתא תתא, בית דין רברבה, מאילן סנהדרי גדולה, אמר בוצינא קדישא, 70 סנהדרי גדולה אהבו, ואנט רברבה על כולו, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטן ישפטו הם. אלו סנהדרי גדולה מסיתרא דשכינתא הילה, סנהדרי קטנה מסיתרא דשכינתא תתא, משה שושבינה דמלכה, אהרון שושבינה דמטרוניתא, שימו לב, ועם הון 70 וטרן סנהדרין כמניין חסד, ומאחה סנהדרי גדולה, סנהדרי קטנה, מסיתרא דשמאלה את המאור הקטן לממשלת הלילה, ובכן דעה תפארת את המאור הגדול לממשלת היום. דאיתמר ביומם יצווה אדוני חסדו את המאור הקטן לממשלת הלילה, ובלילה שירו עמי, שירים דלוויים, ודא יסוד בן ישי חי על האדמה, דתקין 10 מיני תהילים בשירה, והיא הוא צדיק לשמאלה את המאור הקטן, ודא שכינתא דאנטילת משמאלה. אז אמרנו ככה, אם בכוונה הרצתי את זה ככה, שיהיה לכם יותר זריז. מצווה אחר זו לקבל בית דין הגדול עליהם, בינה. מצד הגדולה נקראת אלוהים. בית דין הגדול, גדול בדיניו, גדול וגדול בזכויותיו, כמו שנאמר, שום תשים עליך מלך במצווה. שום למעלה, תשים למטה. אוקיי? שום תשים עליך מלך. במצווה זה שום למעלה. תשים, זה עליך מלך, זה למטה. תשים, זה פה. עכשיו, כך לקבל עליו בית דין הגדול, אף על גב שקיבל עליו בית דין הקטן, בין בית דין הקטן, בית דין של 3, מצד השכינה התחתונה, מה שאמרנו, יש עניין של שכינה גדולה למעלה כתר, ויש שכינה קטנה למטה בארציות פה. בית דין הגדול, מאלו סנהדרין הגדולה, אמר המנורה הקדושה, 70 איש היו בסנהדרין גדולה, ואתה הגדול על כולם, והיה הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטו הם. אלו סנהדרין, יש סנהדרין גדולה וסנהדרין קטנה, סנהדרין גדולה זה למעלה וסנהדרין קטנה למטה. עכשיו, סנהדרין גדולה מצד השכינה העליונה, סנהדרין קטנה מצד השכינה התחתונה, שזה נמצא פה בארץ. משה הוא שושבין המלך. משה זה שושבין המלך, מה לעשות? הוא הוציא את עם ישראל ממצרים. שושבין המלך, נכון?
הארון הוא שושבין של המלכה, זה של השכינה. ועמהם 72 סנהדרין, וואו, זה 72 בתי דין, זה, אגב, לקדוש ברוך הוא יש 72 שמות, שזה די מתחבר עם זה. זאת אומרת, יש סנהדרין על כל שם, שזה גם מטורף בפני עצמו. כמניין מה? כמניין חסד. אוקיי? אם אנחנו ניקח, אם אני לא טועה, ניקח את המילה חסד, בואו נראה אם זה יצא באמת. סמך כמה זה? מי יודע כמה זה סמך בגימטריה? נו, 60. יש לנו חטא, שזה 8. ויש לנו במילה חסד ד', נכון? זה 4. כמה יצא? 72. זה הכל. הכל קידוד, זה מה שאני מסביר לאנשים, הכל קידוד אלוקי פה. אין סתם. פשוט לא בדקו, לא הגיעו לזה עדיין, יגיעו בעזרת השם. בכל מקרה, זה העניין כמניין חסד. למה? כי עכשיו אנחנו צריכים לשפוט לזכות, לכף זכות, את החסד. אחר כך אומר ככה, ומכאן הסנהדרין הגדולה, סנהדרין קטנה זה מצד שמאל, שזה המאור הקטן לממשלת הלילה, שזה הירח, בסדר? כי הירח הוא יותר בממשלת הפה, בארציות, לכאורה. ומשום זה תפארת, אוקיי? תפארת, שזה את המאור הגדול לממשלת היום, שנאמר בו יומם יצווה אדוני חסדו, יומם ביום, יומם יצווה. ביומם זה יש את המילה יום. אדוני חסדו זה החסד שהיה לנו, שלמדנו עכשיו, מאחורה במהלך. את המאור הקטן לממשלת הלילה, רשום, ובלילה שירו עמי, שיר הלוויים, וזה יסוד, אוקיי? עכשיו, בשמואל א', פסוק כ', בן ישי חי על האדמה, שתיקן 10 מיני תהילים בשירה, והוא צדיק לשמאל את המאור הקטן, וזו שכינה שנוטלת מהשמאל, וככה הזוהר מסתיים בעניין הזה שבן ישי, שזה כמובן המשיח, שיש פה דיבור בשמואל א' שדיברו על המשיח, שבעצם המשיח שחי על האדמה, הוא חי על האדמה, הוא כל הזמן חי, הוא תיקן את 10 מיני נגינה האלה בשירה, בגלל זה כשלעתיד לבוא יהיה המון שירה. נראה בגלל זה יש היום אקס פקטורים וכל מיני כאלה, מכינים אותנו שיהיה הרבה זמרים כנראה למעוולים של המשיח, אני לא יודע, ככה זה נראה לי, כאילו, בתאה שלי, אבל זה, כי אני לא רואה את התוכניות האלה, אבל אני מבין שזה כאילו, יש שאתה מבין שהולך להיות פה כנראה משהו גרנדיוזי, כן? אנשים, הנשמה שלהם אומרים שלעתיד לבוא, שאנשים יראו שהמשיח יגיע, אנשים או ישמחו, או יבכו, סליחה, מעצב, זה הרשעים, זהו, הם הולכים למות. או שהם יבכו מאושר. סוף סוף הגיע שזה הצדיקים, אנחנו מקווים מאוד שבעזרת השם שהוא יבוא היום, ואנחנו מחכים לו חד משמעית, באמת שיגיע הזמן, כי אנחנו באמת משוועים למשיח, באמת. כי אנחנו ממש ממש מקווים שהוא יבוא, אז יש שירה, ואומר פה, והוא צדיק לשמאל, שזה המאור הקטן, שזה השכינה, שזה היופי פה, שהיא נוטלת, השכינה נוטלת מהשמאל, שמכסה עליך כל הזמן המאור הקטן. כל הזמן. כל הזמן. המאור הקטן תמיד הוא מתכסה עלינו, כמו שגילינו בזוהר היפה הזה, וזהו חברים. אז למדנו בעצם את כל פרשת דברים, שזה די פרשה קצרה, אבל זה כאילו זה יצא מטורף. פסיכי, אני מקווה שחידשתי פה לכמה אנשים פה, כמה ניואנסים קטנים, שתדעו, וואו, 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 קראנו יפה מאוד, קראנו לפחות 7 דפים, מדהים. אשריך רבינו. זה, כן, תודה רבה רבה. בכיף, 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 אהובים, שהשם ישמח אתכם,
תודה רבה. ותבורכו באמת כל בכל הברכות מכל כל, והטובות. אמן. שיהיה לנו שבוע תודה מוצלח רבה. בעזרת השם. שלום ומספר, אמן. בכיף, בכיף חברים. ביי ביי. לילה טוב.